נכנס בסרט, גנבים. מטורף, מטורף, תראו התפרצות! איזה יופי! 3, 2, 1... מדהים! וואי, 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 תראה, תראה. תראו שם, איזה יופי! איזה נוף מטורף! תראה, מדהים! מדהים! אני לא מוציא את המצלמה על הזין שלי. מה יש לך להגיד על זה? אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, בלי ספק בכלל. וואו, תראה מה... עד הרגע האחרון חיכינו. תראה את ה... הנה באה ההתפרצות. הנה בא הנוף. הכל תראה לו את ההתפרצות. מדהים, אני מראה לו את ההתפרצות. תראה לו את הפסיפי. הפסיפי? אל תגזים. לא, ראיתי את הפסיפי. לא, זה הפסיפי, ממש זה הפסיפי, נכון? חיכינו הרבה זמן, היה שווה כל רגע.